פרשת השבוע, פרשת וארא, יש בפרשה הזאת, לא רק בפרשה הזאת, בפרשה הזאת ובפרשה הבאה, יש פה את התיאור, בפרשה הזאת, את ההתחלה של מכות מצרים. 7 מתוך 10 מכות מצרים מופיעות בפרשה הזאת, ושלושת המכות האחרונות מופיעות בפרשת בו. עכשיו, יש בפרשה הזאת דבר מאוד מעניין, ננסה ככה לעבור עליו במהירות, אבל לפחות להסביר את עיקרו. הקדוש ברוך הוא מראה כאן, או אנחנו רואים, אני אראה לכם את זה, זה מופיע הרבה מאוד פעמים, הרי הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, כבר בפרשת שמות, בסנה, כשהוא שולח אותו, המשימה שלך היא להוציא את בני ישראל ממצרים, אבל פרעה לא יעשה את זה בקלות. פרעה יחזק את ליבו, יכביד את ליבו, ואני מודיע לך מראש שהוא לא ישמע לכם. אתה תלך אליו, אתה ואהרון, הוא לא ישמע לכם, ולא ישמע לכם פרעה. למען רבות מופתי בארץ מצרים. כלומר, הייתה פה תוכנית מראש של הקדוש ברוך הוא, שפרעה לא יקבל, לא יישמע להנחיה להוציא את בני ישראל ממצרים ויקבל את כל 10 המכות. כלומר, היה פה עניין לתת את 10 המכות. אני רוצה להראות דבר נסתר, פנימי יותר, שנמצא בתוך 10 המכות. עכשיו, אנחנו רואים את זה כמסר שחוזר על עצמו הרבה מאוד פעמים כאן. בואו תראו. תחילת הפרשה. וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני השם. אז זה קצת משונה, נכון? שמופיע פה שם השם פעמיים, אבל בשני שמות. וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כאלוקים אומר, אלוקים והשם זה אותו דבר. אלוקים זה השם. וידבר אלוקים אל משה ויאמר אליו אני השם. עכשיו תראו שהעניין הזה הוא נושא שלם פה בתוך כל השליחות של משה. וירא אל אברהם אל יצחק ואל יעקב באל שדי ושמי השם לא נודעתי להם. זאת אומרת, אני לא סתם מודיע לך אני השם. אני גם מקביל את זה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, לזה שכשדיברתי עם האבות, דיברתי אליהם באל שדי ולא בהשם. ועכשיו אני מודיע לך את שם השם. אז נראה את זה שהוא ברצף. וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני השם, וירא אל אברהם אל יצחק ואל יעקב אל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. הלאה. וגם הקימותי את בריתי איתם לתת להם את ארץ כנען, את ארץ מגוריהם אשר גרו בה, הבטחתי להם לתת להם את ארץ כנען. עכשיו אני הולך להקים את הברית הזאת, כלומר לממש אותה, את ההבטחה, ליישם את ההבטחה. וגם אני שמעתי את נהקת בני ישראל אשר מצרים ועבידים אותם, ואזכור את בריתי. כלומר, ההבטחה לאבות עכשיו צריכה להתממש, וכשאני שומע את נהקת בני ישראל, אז זה הזמן של המימוש של ההבטחה. שימו לב למשפט הבא. לכן אמור לבני ישראל, אני השם. אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, אליו אני השם, הוא שולח אותו לומר לבני ישראל, אני השם. מה זה אומר? מה זה אומר, אני השם הזה? הלאה, והוצאתי אתכם מתחת צבאות מצרים, והצלתי אתכם מעבודתם, וגאלתי אתכם מזרוע נטויה ובשפטים גדולים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוקים, שוב, וידעתם, כי אני השם אלוהיכם. אתם מבינים פה את העניין? זאת אומרת, זה הדבר שאני רוצה להדגיש אותו. השם, שם השם, הוא מודיע למשה שאלוקים זה השם. אחרי זה הוא מודיע את ההבחנה בין האבות ששמי השם לא נודעתי להם. ועכשיו לבני ישראל תגיד להם שאני השם, ובסוף, וידעתם כי אני השם אלוקיכם, המוציא אתכם מתחת צבאות מצרים, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי לכם אותה לכם מורשה, ושוב, אני השם. הקדוש ברוך הוא מודיע למשה שהמשימה שלו לא תהיה קלה. בעצם היא תהיה נידונת מראש לכישלון. ואני אקשה את לב פרעה. והרביתי את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים ולא ישמע לכם פרעה. למה לא ישמע לכם פרעה? כדי שאני ארבה את אותותיי ואת מופתיי בארץ מצרים. הרבה הכוונה 10.
ונתתי את ידי במצרים, והוצאתי את צבאותי את עמי בני ישראל מארץ מצרים בשפטים גדולים, ועכשיו וידעו מצרים כי אני השם. אחרי שהוא אומר למשה אני השם, אחרי זה הוא אומר לו תגיד לבני ישראל אני השם, וכשאני יוציא אותם ממצרים וידעו כי אני השם, אחרי זה גם מצרים צריכים לדעת כי אני השם. מה זה? אפשר לקרוא את הפרשה הזאת הרבה מאוד פעמים ולא לשים לב לזה בכלל. וידעו מצרים, עכשיו איך הם ידעו כי אני השם? וידעו מצרים כי אני השם בנתותי את ידי על מצרים והוצאתי את בני ישראל מתוכם. בזה, באותם רבות מופתי ובנתותי את ידי על מצרים ואני אכריח אותם להוציא בני ישראל ממצרים, זה יהיה ראיה שאני השם. פרשת בו. ויום, זה הפרשה של שבוע הבא. ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעלתי במצרים, ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. כלומר, 10 מכות מצרים, המופתים, הרבות המופתים, כלומר, זה שהרי הוא יכל לעשות את הכל במכה אחת. מה שכנע את פרעה בסוף להוציא בני ישראל ממצרים, מכת בכורות? למה הוא לא היה מביא מההתחלה מכת בכורות? בשביל מה צריך את כל 10 מכות? הרבות מופתי זה כדי שידעו כי אני השם. מה מונח מאחורי זה? אז מונח מאחורי זה דבר גדול ועצום. יותר מאוחר, בהקמת המשכן כתוב, בפרק כ"ט, בספר שמות, בהמשך, ושכנתי בתוך בני ישראל והייתי להם לאלוהים וידעו כי אני השם אלוהיהם, איך? בגלל אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לשוכני בתוכם אני השם. כלומר כאן מדובר כבר אחרי מתן תורה, אחרי בניית המשכן. השכינה בתוך של הקדוש ברוך הוא בתוך בני ישראל זה שהם ידעו שהוצאתי אותם מארץ מצרים. יציאת מצרים יש בה עניין גדול מאוד, מופתי מצרים. יציאת מצרים התרחשה בפועל אחרי 10 המכות, שזה נקרא רבות מופתי. וזה מה שמייצר ידיעה. הידיעה כי אני השם. במעמד הר סיני, הדיבר הראשון זה אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. שוב, הוצאתיך מארץ מצרים עושה אותי להשם אלוקיך. אז בואו נראה את עומק העניין. נתחיל מדבריו של הרמב"ן. הרמב"ן על הדיבר הראשון בעשרת הדיברות. אנוכי השם אלוקיך. אומר הרמב"ן בפירושו לתורה, הדיבור הזה מצוות עשה. אמר אנוכי השם יורה ויצווה אותם שידעו ויאמינו שיש השם, שידעו. והוא אלוהים להם אשר הוצאתיך. כמו שאמר לאל, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. כך משה אמר לפרעה, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. זאת אומרת, 10 המכות שפרעה קיבל מהוות את הידיעה למען תדע. וגם כאן מסביר הרמב"ן שהציווי באנוכי השם אלוקיך זה ידיעה שיש השם שהוציא אותם מארץ מצרים. וזה כמה שרוצתיך, כי הם היודעים והעדים בכל אלה, הם ראו את זה. הם ראו. הם ידעו שהם לא יכלו לצאת ממצרים אלמלא הקדוש ברוך הוא הוציא אותם, ואף אחד חוץ מהקדוש ברוך הוא לא יכל להוציא אותם על ידי 10 המכות. רבנו בחיי, תלמידו של הרמב"ן, מרחיב טיפה את הדברים של הרמב"ן עצמו, ומבאר אותם. בואו נראה. אשר רוצתיך, אנוכי השם אלוקיך אשר רוצתיך מארץ מצרים, כדי לתת מופת, מופת על אלוהותו וקבלת מלכותו. איך, מהו יהיה המופת? מכל מה שראו בעיניהם והם יכולים להעיד עליו. שהרי הם היו שם במצרים, יוצאי מצרים, עם ישראל, כדי לראות את הדברים האלה. והם אלה ש50 יום אחרי מכת בכורות, הקדוש ברוך הוא אומר להם את הדיבר הזה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, לכן הם עדים. והכוונה לומר, חייבים אתם לי שתקבלו אלוהותי עליכם, ממה שראיתם בעיניכם האותות והמופתים הנכללים ביציאת מצרים. זאת אומרת, האותות והמופתים מחייבים את הידיעה שהשם הוא האלוקים. ומפני זה, לא אמר אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי את השמיים ואת הארץ. כי לא ראו את זה בעיניהם. אז הם צריכים רק להאמין שהקדוש ברוך הוא ברא... מי היה שם בזמן בריאת העולם לראות שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים ואת הארץ? אבל את יציאת מצרים הרי הם בעצמם היו. הם היו שם. והואיל והציווי פה הוא על הידיעה, לא על האמונה, אלא על הידיעה. לכן, אנוכי השם אלוקיך קשור לזה שהוצאתי אותך מארץ מצרים. ורצה להביא להם ראיה על האלוהות ממה שראו הם בעצמם בעיניהם. ועכשיו הוא מרחיב, תראו, אומר פה דברים גדולים, ואליהם נכוון את הדברים שנרצה ללמוד היום. ועוד,
כי ההוצאה מארץ מצרים כוללת את בריאת העולם. זה שהם ראו והיו עדים ליציאת מצרים, זאת הוכחה לבריאת העולם. למה הוא מסביר? שהניסים הנמשכים אחר ההוצאה ההיא רבים. כדי להוציא את בני ישראל ממצרים היה צריך ניסים, שעניינם שבירת חוקי הטבע. וממה שנשתנה הטבע בהם, יתבאר מזה חידוש העולם. למה? כי מי יכול לשנות את חוקי הטבע? רק מי שברא את חוקי הטבע. לכן, זה שהקדוש ברוך הוא הראה, ולא היה ספק שמה, בטח לא לבני ישראל, שהקדוש ברוך הוא זה שעושה את כל הדברים האלה, כי אדם לא יכול לעשות את זה, גם לא משה רבנו. רק מי ששולט על חוקי הטבע בעצמם ממילא, יציאת מצרים היא הוכחה לשלטונו המוחלט של הקדוש ברוך הוא על הטבע ועל חוקי הטבע, ורק בורא הטבע יכול לשנות אותו כרצונו. ומפני זה אמר, וממה שנשתנה הטבע בהם בעשרת המכות, יתבאר מזה חידוש העולם, כי אם הקדמות לא ישתנה דבר מטבעו כלל. כלומר, אם העולם הוא קדמון ואף אחד לא ברא אותו, אז אין שום כוח שיכול לשנות את הטבע. לכן, זה שהקדוש ברוך הוא הוכיח שהוא ברצונו משנה את הטבע, זה אומר שהוא ברא את הטבע. ומפני זה אמר אשר הוצאתיך, ולא אשר בראתי את העולם. כי בוודאי ההוצאה הזאת של יציאת מצרים מורה, מורה הכוונה היא מחייבת את מה? שלושה דברים. על החידוש ועל ההשגחה ועל היכולת. על החידוש, כמו שאמרנו, אם העולם הוא קדמון חלילה, אז לא ייתכנו ניסים. אם יש ניסים והקדוש ברוך הוא עושה אותם באופן מכוון, זאת אומרת שהוא שולט על הטבע. אם הוא שולט על הטבע, אז הוא חידש את הטבע. לכן ניסי מצרים מורים על חידוש העולם, על בריאת העולם, שהוא לא קדמון. ההשגחה, בוודאי, כי הרי הניסים האלה נעשו באופן מכוון כדי להשיג תוצאה מסוימת. זה לא היה מקרים. זה היה מכוון, נאמר מראש, מחר יהיה האות הזה. כלומר, יש פה שליטה מכוונת, זה מראה על השגחה. דבר נוסף, חוץ מחידוש והשגחה, זה מראה על היכולת. מה זה יכולת? שאין דבר שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות. זאת אומרת, יש אנשים שיש להם רצון, אנשים, אבל הם לא יכולים לממש את הרצון הזה. אני מאוד רוצה, אבל אני לא יכול. ניסי מצרים בפועל שהתרחשו וגרמו להוצאת עם ישראל ממצרים, מוכיחים את היכולת, חוץ מהחידוש וההשגחה, את היכולת האלוקית. אז אלה שלושה דברים שהוא מזכיר כאן. כי בוודאי הייתה ההוצאה ממצרים מורה על החידוש ועל השגחה ועל היכולת. לכן זה מחייב שתקבלו עליכם אלוהותי ומלכותי, כי הוכח לכם שאני מלך העולם. ושיהיה אלוהים לכם ואדון עליכם ושתעבדוני אתם ותהיו עבדים לי. כי כשם שהצאתי אתכם מבית עבדים, מבית המצרים שהייתם עבדים להם, אז עכשיו אתם משועבדים לי. עכשיו, זה לא מצב שהקדוש ברוך הוא אומר, תראו, אני יוצא אתכם ממצרים, לכן אני רוצה תמורה שתהיו עבדים שלי. אלא העבדות פה, אנחנו רואים בהגדה של פסח, עבדים היינו לפרעה במצרים, נכון? ובהמשך ההגדה אנחנו אומרים בהלל, הללויה, הללו עבדי השם. איזה עבד מהלל? מרצון, לא מכפייה. רק עבד שמבין שאדונו זה הדבר הכי טוב שיש. מתי האדון זה הדבר הכי טוב שיש? רק אם הוא מלך העולם. רק אם החיים שלך תלויים בו והבריאה כולה והוא ברא אותך בשביל, אז אין לך בעיה להיות העבד שלו. אבל אם אתה עובד בשביל מישהו אחר ואתה לא מקבל מזה שום רווח, אז מה הרווח בזה? אז זה עבדות רעה מאוד. לכן, היינו עבדים לפרעה במצרים ועבדנו עבודת כפייה בחומר ובלבנים שראשון ראשון מתרוסס פתאום ורמסס. זה היה עבדות נוראית, וימררו את חייהם. זה היה מר. אבל כשאנחנו עבדי השם, אז אנחנו שמחים, אנחנו מהללים את השם. הללויה, הללו עבדי השם. אוקיי. עכשיו אני רוצה להראות לכם דבר גדול. תראו, הדבר הגדול הוא 13 עיקרי היהדות. יש דבר שנקרא 13 עיקרים, 13 יסודות היהדות. אז הנה הרשימה שלהם, בתמצית. 13 עיקרים. חמשת העיקרים הראשונים מתייחסים לקדוש ברוך הוא. א', מציאות השם, שיש בורא שברא את העולם. ב', שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אחדות השם. ג', שאיננו חומר, הוא לא גוף ולא דמות הגוף.
ד. שהוא קדמון ונצחי, ראשון ואין ראשית לראשיתו. ה. שאין לעבוד את זולתו איסור עבודה זרה. אלה הם חמשת העיקרים הראשונים מתוך 13 העיקרים, הם עוסקים בבורא. מציאותו, ייחודיותו, שאינו חומר, שהוא מעבר לזמן, קדמון ונצחי, ושאין לעבוד את זולתו. הקבוצה הבאה זה ארבעת העיקרים הבאים, והם הנבואה, שהקדוש ברוך הוא מנבא את בני האדם, הייחודיות של נבואת משה, לא קם בישראל נביא עוד כמשה, תורה משמיים, תורת אמת נתן לעמו אל, ולא יחליף האל ולא ימיר את תורתו לעולמים, שהתורה נצחית ולא תשתנה. ארבעת העיקרים האלה עוסקים בתורה, תורה משמיים. נבואה, נבואת משה, שהתורה כולה מן השמיים ושהתורה נצחית. ארבעת העיקרים האחרונים הם מערכת הגמול, שכר ועונש. העיקר העשירי זה שהקדוש ברוך הוא מודע, השגחה, מודע לכל מה שקורה. ידיעת הקדוש ברוך הוא מודעת בכל המעשים, הדיבורים והמחשבות של כל בני האדם. מערכת הגמול נותן לרשע רק רשעתו, גומל איש חסיד כחסידותו. שכר ועונש לפי המעשים. ביאת המשיח לפני, בסוף, באחרית הימים. ותחיית המתים. אלה הם ארבעת העיקרים האחרונים, וביחד זה 13 עיקרי היהדות. אלה הם 13 היסודות של היהדות. הקבוצה הראשונה כאמור עוסקת בבורא, הקבוצה השנייה בתורה משמיים, הקבוצה השלישית במערכת הגמול, שכר ועונש. מה שאני רוצה להראות לכם במהירות, כי השעה כבר לא כל כך מוקדמת, אז ננסה ככה לעבור ביעף על הדברים. אני רוצה להראות איך כל 13 העיקרים האלה נמצאים ביציאת מצרים. וזה המשמעות של וידעתם כי אני השם. כי אני השם, הגילוי של השם הוא באמצעות 13 העיקרים שבאים לידי ביטוי במכות מצרים, ביציאת מצרים. בואו נראה. בואו נראה שוב את הקבוצות. הקבוצה הראשונה זה מציאות השם, ייחודיותו, שאינו חומר, שהוא קדמון ונצחי ושאין לעבוד את זולתו, זה קשור למציאות הבורא. הקבוצה השנייה זה תורה משמיים, השם מנבא את בני אדם, נבואת משה ייחודית, התורה כולה משמיים ושהתורה נצחית ולא תשתנה. והקבוצה השלישית זה שכר ועונש, ידיעת הקדוש ברוך הוא מוחלטת, יש שכר ועונש לפי המעשים, ביאת המשיח ותחיית המתים. מציאות השם, מה זה אומר? שמציאות השם היא מוכרחת, אי אפשר היעדרו. הסיבה של הכורח של היותו לא נמצאת מחוצה לו, אלא סיבת מציאותו בתוכו, זה לא שיש סיבה חיצונית חלילה שמחייבת את מציאותו. כי אחרת הסיבה הזאת הייתה יותר חזקה ממנו, היא מחייבת אותו. והוא מקור, כורח היותו נמצא בתוכו, לא מחוצה לו. והדבר המתבקש מזה, או הנגזרת של זה, זה שהוא סיבת כל הנמצאות. כלומר, כל מה שנמצא בעולם נמצא כי הוא המציא אותו, הביא אותו לידי, ברא אותו. הנה העיקר הזה. העיקר הזה, מציאות השם, שימו לב איפה הוא פה. כה אמר השם, בזאת תדע כי אני השם. הנה אנוכי מכה במטה אשר בידי על המים אשר ביאור ונהפכו לדם. אז כאן אנחנו רואים בתוך המילים בפסוק, בזאת תדע כי אני השם. זה העיקר הראשון מ-13 העיקרים, יש השם. הרי פרעה אמר, לא ידעתי את השם. נכון? הרי כשבאים משה ואהרון לפרעה, הוא אומר להם, לא ידעתי, מי השם אשר שמע בקולו, לא ידעתי. אז הנה מתחילים עכשיו ללמד אותו. אתה לא יודע, בסדר, בוא נלמד. בוא נלמד ואז תדע, כן? אז בזאת תדע כי אני השם. אותו השם שאמרת, מי השם? לא ידעתי את השם, בזאת תדע כי אני השם. זה העיקרון הראשון מ-13 עיקרים, מציאות השם. בזאת תדע כי אני השם. העיקר השני, אחדות השם. שהשם הוא אחד, ואין שני, והוא לא מורכב, ואין כמותו, נכון? תראו את זה בעשרת המכות, איפה? כי בפעם הזאת אני שולח את כל מגפותיי אל ליבך ובעבדיך ובעמך, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. יש רק אחד ואין בלתו. אחד ואין שני. בסדר? זה העיקרון הזה. אחדות השם, העיקרון השני, הנה הוא מופיע במכות מצרים, בעבור תדע כי אין כמוני בכל הארץ. העיקר השלישי, שאינו חומר.
הוא איננו מוגבל, אינו חומר הכוונה, הוא לא מוגבל במקום, והוא לא גוף ולא דמות הגוף. ויאמר משה, זה עוד לפני מכות מצרים, בשליחות של משה. ויאמר משה, אסור ענה וערה, בסנה הבוער באש. אסור ענה וערה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? וירא השם כיסר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה. ויאמר משה, משה ויאמר, הנה אני, זאת אומרת, סנה בוער באש, הוא לא רואה מישהו, אבל הוא יודע שהשם מדבר איתו, זאת אומרת שהשם הוא לא גוף, כי אם הוא גוף הוא היה רואה. ויקרא אל אלוקים מתוך הסנה. העיקר הרביעי, שהשם הוא קדמון ונצחי, אינו מוגבל בזמן. בספר שנקרא אלה המצוות של רבי משה חגיז, הוא כתב ספר מצוות, במצווה כף א' הוא כותב כך, שהוא, הקדוש ברוך הוא, מחדש ניסים ונפלאות בשינוי טבעים בכל עת שירצה. וזו הוראה גמורה על חידוש העולם, כמו שראינו קודם לכן ברבנו בחיים. שהוא חידשו והמציאו מהאפס המוחלט בחפצו הפשוט, כאשר עלה ברצונו. וכל המכות, הוא מתייחס פה למכות מצרים, וכל המכות יוכיחו בכל מעשה שמיים וארץ, ימים וכל אשר בהם, נכון, הוא יקה את הים והוא יקה את היבשה, והברד והחושך, בכל מעשה שמיים וארץ, ימים וכל אשר בהם, ששינו את תפקידם בגזרת יוצרם, שהוא עשאם ויכוננם על תנאי זה. וכיוון שהוא המחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, ודאי הוא קדמון לו. וזה העיקרון שהשם הוא קדמון ונצחי, כי הוא קדם לכל המציאות כולה. שאין לעבוד את זולתו, זה העיקר החמישי, איסור עבודה זרה. ועברתי בארץ מצרים, בלילה הזה, זה מכת בכורות, והיכיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים, אני השם. כי כשהשם מתגלה בתוך מצרים, ממילא מוקים כל אותם פייק אלוהים, אלוהים זרים. כשהקדוש ברוך הוא מסתתר, הם יכולים להגיד, אני האלוקים, אני המלך. אבל כשהקדוש ברוך הוא עובר בתוך מצרים, ממילא הם מוקים, דיינו, יוצא מהם האוויר, והטענה שהם אלוהים הופכת להיות מגוחכת. ובכל אלוהי מצרים יעשה שפטים, אני השם, אז זה העיקר החמישי, שאין לעבוד את זולתו. העיקר השישי, הנבואה, שהקדוש ברוך הוא מסר מסרים לנביאים, זה העיקר השישי מ-13 עיקרים. הקדוש ברוך הוא שולח את משה, ואתה לך ואשלחך אל פרעה, והוצא את בני ישראל ממצרים. כלומר, הקדוש ברוך הוא ממנה אותו, זה נבואה, שהוא שולח אותו לדבר עם פרעה, לומר לו את דברי השם, שזה דברי נבואה, והמסר הוא להוציא את בני ישראל ממצרים. נבואת משה, העיקר השביעי, נבואת משה ייחודית, ולא קם בישראל נביא עוד כמשה. מה הייחודיות של הנבואה של משה? אספקלריה המריאה, המאירה, ללא ניטרול הגוף, בכל זמן שירצה, כאשר ידבר איש אל רעהו, בכל ביתי נאמנו, גישה לכל סדרי הבריאה, זה ייחודיות נבואת משה. הקדוש ברוך הוא אומר כאן למשה, במינוי שליחות שהוא שולח אותו למצרים, ויאמר השם אל משה, ראה נתתיך אלוהים לפרעה, ואהרון אחיך יהיה נביאיך. זאת אומרת, אהרון הוא נביא רגיל, אתה תהיה אלוהים לפרעה. זאת אומרת, אהרון יאמר את הדברים שאתה כמפעיל של פרעה. אלוהים הכוונה היא כוח מפעיל. פרעה הוא מלך. מי אומר למלך מה לעשות? המלך קובע, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, במקרה הזה הוא מלך, אבל אתה תגיד לו מה לעשות באמצעות אהרון שיהיה הנביא שלך. זאת אומרת, ייחודיותו של משה זה שהוא יותר מאהרון, ולא קם בישראל נביא עוד כמשה. אהרון הוא הנביא של משה. אתה תדבר את כל אשר הצווקה, ואהרון אחיך ידבר אל פרעה ושילח את בני ישראל מארצו. אתה תדבר את כל אשר הצווק, אז זה הנבואה של משה שמפעילה את אהרון שהוא נביא תחתיו במדרגה. העיקרון השישי, העיקר השישי מ-13 עיקרים, השמיני מ-13 עיקרים זה שהתורה מן השמיים. התורה כולה מן השמיים, מה זה אומר כולה? כל התורה שבכתב וכל פירושיה. פירושיה הכוונה היא כל רבדי התורה, הפשט, הרמז, הדרש והסוד. איפה זה כתוב ביציאת מצרים? ויאמר כי אהיה עמך, שוב משה בסנה, בזמן שהוא נשלח למצרים, וזה לך האות כי אנוכי שלחתיך. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. איזה הר זה? הר חורב. מה זה הר חורב? הר סיני. למה הוא נקרא הר סיני? על שם הסנה, כן? אז הוא אומר לו, אתה תוציא אותם כדי להביא אותם לכאן. מה זה נקרא תעבדון את האלוקים? כשהם אמרו נעשה ונשמע בקבלת התורה, זה נקרא שהם עובדים את האלוקים. אז זה העיקר השמיני שהתורה ניתנה משמיים, על ההר הזה.
העיקרון התשיעי, שהתורה נצחית ולא תשתנה. מה זה אומר? שאסור להוסיף ואסור לגרוע, לא תוסיף ולא תגרע, התורה נצחית ולא תשתנה. איפה זה מופיע בתוך עניין יציאת מצרים? קורבן פסח וחגיגת חג הפסח כתוב, והיה היום הזה לכם לזיכרון וחגותם אותו חג להשם לדורותיכם, חוקת עולם תחוגו. לעולם זה לא משתנה, זה חוק לעולם. העיקרון העשירי, ידיעת השם מוחלטת, השם יודע מעשיהם ומחשבותיהם של בני האדם. שוב, זה בא לידי ביטוי בתהליך יציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך ולא ביד חזקה. אני ידעתי, ידיעת השם. השם יודע את מחשבותיהם של בני האדם. העיקרון ה-11, מתוך 13 העיקרים, בשכר ועונש לפי המעשים. מה זה אומר? שיש שכר טוב על כל מעשה טוב ויש עונש על כל מעשה רע. זה שכר ועונש. שוב, זה בא לידי ביטוי מאוד ברור, בתהליך יציאת מצרים, במכות, למשל, בפרק י' א', ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, למאיש ועד בהמה, למען תדעון, אשר יפלה השם בין מצרים ובין ישראל. זאת אומרת, יש פה עונש למצרים, ויש פה הימנעות מהעונש או שכר לעם ישראל, שלכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, למען תדעון אשר יפלה השם, אז זה העיקר ה-11, שכר ועונש לפי המעשים, טוב לטובים ורע לרעים. ביאת המשיח, שזה העיקרון ה-12, איפה זה כתוב כאן? מה זה ביאת המשיח? שבעת הגאולה ישלח השם את משיח בן דוד, בגאולה העתידית, כן? איפה זה מופיע בתוך התהליך של יציאת מצרים? שוב אנחנו חוזרים לסנה. בסנה יש דיון בין משה לבין הקדוש ברוך הוא, ומשה אומר, לא אני מישהו אחר, אני מגמגם וכן הלאה, והקדוש ברוך הוא משכנע אותו על כל אחד מהטענות שהוא טוען. בין היתר הוא שואל משה רבנו את השאלה הזאת. ויאמר משה אל האלוהים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל ואמרתי עליהם, אלוהי אבותיכם שלחני עליכם ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר, כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. אומר המדרש, מה זה אהיה אשר אהיה? אני אהיה איתכם בגאולה הזאת, בגאולת מצרים, ואני אהיה איתכם בגאולה העתידית לעתיד לבוא. כן? אהיה אשר אהיה, הגאולה העתידית, זה גאולה שתהיה, הגאולה הזאת של מצרים הייתה באמצעות משה, הגאולה העתידית תהיה באמצעות משיח בן דוד. אז זה העיקרון ה-12, ביאת המשיח. תחיית המתים. העיקרון ה-13, בתחיית המתים. מתים יחיה אל ברוב חסדו. מה זה אומר? עתיד השם להחיות את המתים באחרית הימים. איפה זה נמצא בתוך התהליך של יציאת מצרים? שוב בסנה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ונותן לו את האותות האלה, ואגב נתתי שיעור שלם על האותות האלה ומשמעותם, מה זה אומר? למה דווקא האותות האלה? ויאמר אליו, השם, מה זה בידך? ויאמר מטה. ויאמר, השליחהו ארצה, וישליחהו ארצה, ויהי לנחש. כלומר, יש פה מטה, שזה דבר מת, משליחים אותו ארצה, הוא פתאום מקבל חיות. וינוס משה מפניו, ויאמר השם למשה, שלח ידך ויכול בזנבו, ויחזק בו, ויהי למטה בכפו. למען יאמינו כי נראה אליך השם אלוהי אבותיו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. בואו נאמר ככה. כשמשה לא האמין כביכול, או לא רצה ללכת לשליחות הזאת, הוא אמר, מי אנוכי כי ילך אל פרעה ויחלץ את בני ישראל מארץ מצרים. כלומר, זה בלתי אפשרי. זה נראה בלתי אפשרי. עם ישראל נראה מעולם לא ברח עבד ממצרים. האותות שהקדוש ברוך הוא נתן לו, זה להוכיח שאפשר להוציא את בני ישראל ממצרים. הנה מטה הופך לנחש. אתה אוחז בזנבו, הוא הופך חזרה למטה. כלומר, הקדוש ברוך הוא ממית ומחיה. אותו דבר באות השנייה, זה אותו עיקרון. ויאמר אליו השם עוד, הבן הידך בחיקך, ויבוא ידו בחיקו ויוציאה, והנה ידו מצורעת כשלג. מצורע חשוב כמת. כלומר, הוא שוב הראה לו פה מצב של לקחת דבר חי, להפוך אותו למת. ואז הוא אומר לו, השם לידך אל חיקך, וישב ידו אל חיקו ויוציאה מחיקו, והנה שבה כבשרו, תחיית המתים. זאת אומרת, אם צרעת, מצורע חשוב כמת, לרפא מישהו מצרעת, זה תחיית המתים. אז בתוך העניינים האלה, אגב, זה כתוב, וכתוב בחז"ל שזה מופיע בעוד מקום. איפה? העניין של תחיית המתים. איפה? ואז ישיר משה ובני ישראל. בשירת הים, אחרי קריאת ים סוף. לא כתוב אז שר משה ובני ישראל, אלא אז ישיר.
הגמרא במסכת סנהדרין מביאה מכאן ראיה לתחיית המתים מן התורה, שמשה עתיד לשיר. אז ימלא שחוק פינו באחרית הימים, אז זה עוד דבר. אבל גם כאן זה כתוב. בקיצור, כל 13 העיקרים נמצאים בתוך התהליך של יציאת מצרים. ולכן הקדוש ברוך הוא בתחילת הפרשה הזאת, הראינו, אני רק אחזור על זה, וידבר אלוהים למשה ויאמר אליו, אני השם. לכן אמור להם, אני השם והוצאתי אתכם, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי חמרת מצרים. יציאת מצרים מוכיחה את אני השם על כל 13 העיקרים, כי 13 העיקרים זה בעצם הביטוי של האני השם וקבלת מלכות השם. אז 13 העיקרים נמצאים בתוך התהליך הזה, לכן מצוות רבות בתורה עם זכר ליציאת מצרים. זה לא סתם זכר ליציאת מצרים כמו זכר עשה לנפלאותיו. זה לא זיכרון של משהו שהיה. זה זיכרון של משהו שהוא הבסיס של מה שהיה ויש ויהיה, שזה תורת ישראל, 13 עיקרי האמונה, היהדות כולה נמצאת בתוך מכות מצרים, בתוך יציאת מצרים, לא רק המכות, כל התהליך של יציאת מצרים, ולכן זה הדיבר הראשון בעשרת הדיברות. אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, כי אתם עדים בדבר, את זה אתם ראיתם, והדבר הזה הוא הדבר שאותו תעבירו לבניכם דור אחר דור, עד הגילוי הגדול שיהיה באחרית הימים, והיה השם למלך על כל הארץ ביום, הוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אלה הדברים, תודה לכם על ההקשבה. Thank you. Sorry that it was too short, but...